שלום חבר'ה! נכון שהייתם רוצים לשבת איתנו כאן על הספה, לראות איתנו סרט ולאכול איתנו דלי ענקי של פופקורן? אם אמרתם כן, אז כן, זה קצת בעייתי. בכל זאת אתם הרבה אנשים וזאת ספה קטנה. כן, אבל זה לא אומר שזה לא אפשרי. בעזרת אפליקציית The Couch תוכלו לצפות איתנו יחד בטלוויזיה, לשמוע את ההערות שלנו, לצחוק איתנו ולהרגיש כאילו אתם יושבים ממש לידינו על הספה. לפופקורן אבל תצטרכו לדאוג בעצמכם, בלי כיבודים. אז איך זה עובד? בואו ניתן לחבר שלנו גורי אלפי להסביר. הוא עושה את זה הכי טוב. The Couch מאפשרת לכם לראות טלוויזיה יחד עם הכוכבים האהובים עליכם. אתם רואים טלוויזיה בסלון שלכם, ודרך האפליקציה אתם רואים את הכוכב בסלון שלו. הוא רואה את אותה תוכנית יחד איתכם, ונותן את הפרשנות שלו עליה בשידור חי. אתם קולטים מה זה? אתם יכולים לשבת בבית שלכם או בכל מקום אחר בפלנטה, חוץ מבמלונות ששם הווי-פיי יקר בטירוף, ולראות טלוויזיה בשידור חי עם מישהו שמשדר בשידור חי מהבית שלו, בתחתונים. 300,000 עוקבים יש לו. מה הסוד שלך? אל תענה לי. עכשיו קריין. The Couch היא חוויית צפייה חדשנית. בחרו בתוכנית הטלוויזיה שאתם אוהבים, בדקו אילו כוכבים מפרשנים אותה בשידור חי, ובחרו את מי מהם תרצו לארח היום על הספה. אתם יכולים גם לתקשר איתם דרך הצ'אט, או פשוט להישען לאחור ולראות טלוויזיה כמו שלא ראיתם מעולם. אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו ביום שבת הקרוב, ה-11 באפריל, ולצפות ביחד איתנו בסרט המעולה שומרי הגלקסיה, ששודר ב-YES 2 בשעה 10 בערב. שניפגש?